יש לנו 1-0, נירגע, נתעורר, אין לנו הרבה זמן להתעורר כי אנחנו קמים מוקדם וניסה לנסות מצייר ברצלונה. ביינו, מולה לריבאונד, לוקח לו כמות הכדור וזורק, זה נכנס, על הבאזל. משחק יוצא מהכלל של ג'אנלוקה בסיליה עד עכשיו, בכלל, בכלל ברצלונה. הנה, לחיצות ידיים, עוד לפני שהשעון נגמר. הודעת הסיום כאן היא ברצלונה 83, מכבי עלית תל אביב 74. ביינו, בכוחו, ביינו, פטיח!